שלום וערב טוב לכולם. אנחנו חודש אלול, ונקדיש היום את הדברים לנושא מאוד חשוב בהשקפת עולמו של היהודי, נושא הבחירה. בחירה היא אבן התשתית שעליה בנויה השקפת עולמו של האדם. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את היכולת לבחור. הוא לא משועבד לאינסטינקטים שלו. הוא יכול לבחור, הוא יכול להחליט לעשות טוב, לעשות יותר טוב, וחלילה גם להפך. בעלי החיים משועבדים. תיתן לאריה את המזון של הפרה, הוא לא ייגע בה, לא ייגע בו. תיתן לפרה את המזון של האריה, כל דבר איך שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, ככה הוא נמצא. אדם, דבר שונה לחלוטין. יש בידו אפשרות לבחור. וזה מה שאומר הפסוק, נעשה אדם כצלמנו כדמותינו. כצלמנו כדמותינו. הבורא יתברך שמו, הוא לא משועבד, הוא לא מוגבל. כך הוא ברא גם את האדם. נתאר לעצמנו מצב שבו בן אדם נכנס לסניף הבנק שלו, מגיש לפקיד צ'ק על סך מסוים, פקיד בודק, יש לו את זה בחשבון, והוא נותן לו את נותן לו את שטרות הכסף. כשהיהודי שלנו יוצא החוצה, והוא סופר, מסתבר לו שהוא קיבל במקום 20 שטרות של 100, כפי שהוא רצה, 2,000 שקל, הוא קיבל 2,100 שקל. ואז מתחילה בליבו פנימה התרוצצות. הקול הראשון אומר לו, זה לא שלך, הייתה כאן טעות, תחזיר. וקול שני אומר לו פתאום, רגע, רגע, מה פתאום שאני אחזיר? שבוע שעבר קיבלתי את החשבון מהבנק, איך הם לוקחים ממני עמלות על כל דבר, וחוץ מזה אומר לו עוד הכל הזה, ואם תיקח את המאה שקל, מה הבנק יפשוט את הרגל, וככה מתחילה בלגבו התרוצצות. אז אם הוא אדם הגון וישר, אז הוא חוזר לפקיד ואומר לו, פקיד נכבד, תאית, קח בבקשה את המאה שקל. והיה אם לא, והוא ממשיך בדרכו, אז משהו בפנים אומר לו, שמע, פספסת, לא היית בסדר. אבל מצד שני, יש לו את ההרגשה, פעם החזרתי להם, נתתי להם. יפה. ומה קורה אם הטעות היא לא ב-100 שקלים, אלא ב-1,000 שקל? וטעות שלא תוכל להתברר, והוא יודע שאם הוא לוקח את זה, איש לא יגיד לו מאומה. אז המלחמה היא כמובן יותר קשה. וכך, כאשר אדם מקבל מבורא עולם את הסרגל של טוב וישר, את הסרגל של אמת ושקר, יש בליבו כל הזמן את האפשרות לכאן או לכאן. או שהוא הולך בדרך הטובה, או שהוא עושה את רצון בורו, או שחלילה להפך. זו בעצם מציאות של בחירה. הייתי רוצה את הנושא הזה להרחיב בעזרת גמרות, כדי שנראה איזה כוח ניתן לנו, איזה יכולת ניתנה לנו, וזה נותן לאדם את הכוח לעמוד במצבים של התמודדות, במצבים של קושי, הוא יודע שיש לו את הכוח. הבה נראה את לשון הפסוק. פרשת ראה,
כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום, ונתן אליך אות או מופת. ובא האות והמופת אשר דיבר אליך לאמור, נלכה אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם ונעבדם. לא תשמע אל דברי הנביא ההוא, או אל חולם החלום ההוא, כי מנסה השם אלוקיכם אתכם לדעת, האישכם אוהבים את השם אלוקיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. נתאר לעצמנו את הדברים בפועל, קם נביא, אדם, או חולם חלום, והוא נותן אות או מופת, והאות המופת הזה מתקיימים. וחכמינו במדרש נחלקו עד היכן מגיעים הדברים. למה הכוונה? אומר המדרש כך, אמר רבי יוסי הגלילי, ראה עד כמה הגיע הכתוב לסוף דעתם של עובדי עבודת כוכבים, ונתן להם ממשלה, אפילו יעמידו חמה ולבנה כוכבים ומזלות, אל תשמע להם. מדוע? מפני מה? כי מנסה השם אלוקיכם אתכם לדעת, האישכם אוהבים את השם אלוקיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. אמר רבי עקיבא, חס ושלום, שיעמיד הקדוש ברוך הוא חמה ולבנה כוכבים ומזלות לעובדי עבודת כוכבים. לא, לא יכול להיות. האינו מדבר אלא במי שהיו נביאי אמת בתחילה, וחזרו להיות נביאי השקר כחנניה בן עזור. נחלקו חכמים, עד כמה מקיף הפסוק הזה, שאותו נביא או חולם חלום, נותן אליך אות ומופת. רבי יוסי הגלילי אומר, יכולה להיות מציאות שהוא מעמיד לך שמש וירח, כוכבים ומזלות. מעין מה שעשה יהושע בן נון, שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. הוא עומד ב-12 בצהריים, אומר לך, תסתכל על השעון עכשיו 12, אני מצווה על השמש, תעמוד, 4, 5, 6, 10, היה צריך להיות לילה, החמה עומדת. אני הבעל הבית של העולם, אתה רואה, אני מצליח את השמש, את הירח, אני מצליח לשלוט בהם לעשות כרצוני. ועכשיו אני בתור הבעל הבית, בתור המושל של העולם, אומר לך, תעבוד עבודת אלילים. אומר רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא לא ינסה את עם ישראל בכזה ניסיון. זה ניסיון גדול. ניסיון זה תמיד מצב שבו יש לך את הכפות המאזניים שקולות, זו מול זו. אבל מצב כזה, הקדוש ברוך הוא לא יעמיד אותנו בכזה ניסיון. אלא מה כן? זה נביא אמת שנעשה נביא שקר, כמו חנניה בן עזור, בזמן ירמיהו הנביא. בואו נתאר לעצמנו, גדולי עולם שאנחנו מכירים, כאלה שאיתנו וכאלה שלא איתנו, יקומו יום אחד ויגידו, הרמב״ם יקום ויגיד, כל הכרכים של היד החזקה, 14 הכרכים, בטלים ומבוטלים. ילך עוד יותר אחורה, לא הרמב״ם. יגידו את זה רבי יהודה הנשיא, יגידו את זה כל גדולי עולם. והם הרי קטנים מנביא, ונביא יום אחד קם ואומר, נעשה נביא שקר. והפסוק אומר, לא תובע לו ולא תשמע אליו. למה? כי מנסה השם אלוקיכם אתכם. זה ניסיון. בואו ננסה לחשוב. איזה ניסיון נוראי זה. איזה קושי עצום זה. והתורה אומרת, זה ניסיון. אל תתבלבל, אל תשבר, זה ניסיון. נשאלת השאלה, אכן כן, זה ניסיון, אבל מאיפה לוקחים כוח לעמוד בניסיון כזה? מאיפה בן אדם מסוגל לעבור את הניסיון הזה ולהישאר איתן באמונתו? אני חושב שאם אנחנו ננסה להעביר את הדברים הללו לחיי היומיום שלנו, למציאות שאנחנו חיים בה, אנחנו גם כן פוגשים ניסיונות, אנחנו פוגשים קשיים, והקשיים הללו לפעמים נראים לנו כבלתי עבירים, נראים לנו כמצב שבו אין אפשרות לעבור אותו. אבל אם אתה בכל אופן הולך, אם אתה בכל אופן מתעקש, אתה רואה שפתאום ההר נבקע, אתה רואה שפתאום הקיר איננו. למה? כי זה בעצם היה ניסיון. כי מנסה השם אלוקיכם אתכם. אם אתה תוכיח את אהבתך, אם אתה תלך למרות הכל, תראה שתנצח. מוריי ורבותיי, אנחנו חיים היום תשע עין וב,
שלהי סוף תשע"ו. 2016 למניינם. אנחנו יודעים מה קרה רק לפני כמה עשרות שנים. אנחנו יודעים באיזה קשיים עמד העם היהודי, איזה ניסיונות נוראים. מה היה צריך? בואו נתאר לעצמנו, כשהיטלר הארור, תודה, היה בשיא ההצלחה שלו, מדינה אחר מדינה באירופה נפלה לפניו. היה נראה כאילו הרייך בן אלף השנה שהוא דיבר עליו עומד להתגשם. ואחריו, בזמנו, בו זמנו ואחריו, סטלין הארור, שמש העמים, מיליונים על מיליונים, הוא הרג כדי להשליט את הקומוניזם ברוסיה ובמקומות אחרים. ומה חשב אז יהודי שחי באותם שנים? למי היה כוח? מי היה מסוגל להתמודד? סיפר לי יהודי שהיה 17 שנה בסיביר. 17 שנה היה בסיביר ולא אכל כל אותם השנים בשר. כי לא הייתה אפשרות. לא היה לו איך לאכול. יום אחרי יום, שבת אחרי שבת, כל שבת זה ניסיון. כל יום זה ניסיון. והוא הצליח. והוא ניצח. והוא שרד, והוא הגיע ארצה והחזיק את הלפיד. אני שלך, ריבונו של עולם. אני הולך אחריך באש ובמים. מאיפה הכוח הזה? נלך קצת יותר אחורה. 1492, גירוש ספרד. יהודי ספרד, אומנם לא היו אז בשיא השיאים, זה היה קצת קודם, אבל לעמוד מול השאלה, אתה יהודי, אז אתה לוקח צרור דל איתך, שם אותו על הכתף ויוצא לדרך. לאן? לא מחכה לו סל קליטה בשום מקום. אף אחד לא פותח בפניו דלתות, תגיד תודה שנותנים לך להיכנס. ואז בורא עולם פותח את הדלת והם הולכים לפורטוגל. 300,000 איש לקחו מקל נדודים. רבי יוסף יעבץ מגולי ספרד כתב על התקופה הזאת את הספר מגילת איפה, על המשקל של מגילת איכה. והוא מתאר את הסבל הנוראי שעבר. 300,000 איש לקחו מקל נדודים, עזבו בתים, עזבו מעמד, עזבו מקצוע. לאן הם הולכים? הם לא יודעים, אף אחד לא מחכה להם שם. הם יודעים שהם הולכים עם האמת. הם יודעים שהאמת הזאת היא מסוגלת להעביר אותם לכל מקום. איזה כוח, איזה כוחות נפש צריך לזה. זה מה שאומר הפסוק, כי מנסה השם אלוקיכם אתכם, הישכם אוהבים את השם אלוקיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. ואנחנו רואים, ברוך השם, אם אנחנו יושבים כאן היום, אם אנחנו יושבים כאן בארצנו, איזה ניסיונות עברנו עד שהגענו לכאן. איזה קשיים, איזה מלחמות, איזה פוגרומים, איזה גירושים, מה לא? ואנחנו קיימים. אתם יודעים מאיפה הכוח? אתם יודעים מה המעיין ממנו שותים? המעיין הזה הוא מעמד הר סיני. מעמד הר סיני. אקרא לכם את לשון הכתוב. בשמות, פרק חף, פסוק י"ז. ויאמר משה אל העם, זה היה אחרי מתן תורה, והם היו כולם בפחד, ביראה, אל תיראו, כי לבעבור נסות אתכם בא אלוקים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתאו. כי לבעבור נסות אתכם בא אלוקים. מה המילה נסות אומרת לנו כאן? מה המשמעות של הנסות? הראשונים, רש"י, הרמב"ן ואחרים, לכל אחד היה כאן נתיב משלו, מסלול משלו. רש"י אומר, נסות להרים, לגדל אתכם, לשון נס של ספינה. שאו נס ציונה, אומר הפסוק, על שם זה העיר נס ציונה. תרימו את הנס, תרימו את הדגל. לבעבור נסות אתכם בא אלוקים. לא היה ולא יהיה בתולדות המין האנושי מעמד כזה, שבו עם שלם, מיליונים של אנשים, מתנבאים. נבואה, פירושו של דבר קשר בין האדם לבין הבורא. כלשונו של החזון איש, זכר צדיק לברכה, נשיקת השכל המעציל עם השכל הנאצל. אדם הוא חלק אלוקה ממעל, והקדוש ברוך הוא מתקשר איתו, זו היה נבואה. הרמב"ן לומד את הדברים קצת אחרת. אקרא את דבריו.
אבל ייתכן שיאמר כי לבעבור הרגילכם באמונתו באלוקים, שכיוון שהראה לכם גילוי השכינה, נכנסה אמונתו בלבבכם לדבקה בו, ולא תיפרד נפשכם ממנה לעולם. ולמען תהיה יראתו על פניכם לראותכם, כי הוא לבדו האלוקים בשמיים ובארץ, ותראו ממנו יראה גדולה. מוסיף אחר כך הרמב"ן, והרב, הרמב"ם, אמר במורה הנבוכים, כי אמר להם אל תיראו, כי זה אשר ראיתם היה, כשרצה האלוקים להודיע אתכם ערך אמונתכם, וישלח לכם נביא שקר, שירצה לסתור מה ששמעתם. לא תמעד אשוריכם לעולם מדרך האמת, כי כבר ראיתם האמת בעיניכם, ואם כן יאמר, בעבור נסות אתכם הכוונה, שיוכל לנסות אתכם בעתיד, לעתיד, לכן בא אלוקים. כדי שתהיו עומדים לו בכל ניסיון. אני רוצה רק שהנושא הזה יהיה ברור. מעמד הר סיני, זה הבסיס שעליו עומדת כל היהדות. עינינו ראו ולא זר, אוזנינו שמעו ולא אחר, אומר הרמב״ם. החוויה הזאת שעם ישראל זכה לה, שלא הייתה כמוה ולא תהיה כמוה. אנחנו עם השנים פוגשים אמונות, פוגשים דעות, אף אחד לא מתיימר לדבר על דבר כזה. 12 איש, מערה, זה הכל דברים שאפשר, או דמיון או לא דמיון. אבל ש600,000 איש יגידו, אנחנו ראינו, אנחנו חווינו, אנחנו התנבאנו, ואחרי זה כל מה שיקרה זה ניסיון. חמה באמצע הרקיע, אבל ראינו יותר מזה. אנחנו התנבאנו. יש לך שאלה איך זה קורה? שאלה מצוינת. איך היטלר מצליח לכבוש את כל אירופה? שאלה מצוינת. אבל זה לא מזיז אותי מהאמונה שלי. זה לא משנה בכלל את מה שאני מאמין. ככה, אספר לכם סיפור קצר. חותני, זיכרונו לברכה, הגיע בתור נער בגיל 16 למחנה הריכוז ברגן בלזן. אתם מבינים את המשמעות של זה? יחד עם עוד 4 אנשים, אחיו ועוד 2 אנשים, הם החליטו שבפסח הם אוכלים מצות. נו, אתם מבינים, אין שם חנות להיכנס ולהזמין מצות. כדי לעשות את המצות, כדי בכלל לחשוב על המצות בתנאים הללו, זה גדלות נפש. אבל הבחורים הצעירים האלה החליטו, הם יאפו מצות, ואימא. אז מתחילה בעיה. קודם כל, צריך עצים. אתה צריך את העצים להסיק, מאיפה יהיה לך עצים? אחר כך אתה צריך מקום לאפות. אתה צריך שיהיה לך איזה טס שעליו תוכל לשים את הבצק. כל דבר היה קריאת ים סוף בפני עצמה. כמח אתה צריך להשיג. כל דבר, כל פריט שבינינו כל כך מובן מאליו, שם היה קריאת ים סוף. כל אחד היה לו משהו איתו שהוא לקח מבית ההורים, ככה משהו שווה ערך יותר לשעות קשות. חותני נתן איזה עת מזהב שאמא שלו נתנה לו כשהוא יצא לדרך. את זה הוא נתן עבור הקמח. מישהו אחר שייחד את הקפו על עצים, ולאט לאט כל חומרי האפייה הצטברו להם והיו מוכנים לאפות. נו, מה זה לאפות? יש לך מאפייה? יש לך אפשרות לאפות? אתה צריך לעשות זה באסתר, בגניבה. ואתה מדליק אש. השנה היא כבר 1944. הנאצים הארורים כבר מפסידים את המלחמה, ויש ההפעלה בכל אירופה, כי כל הזמן מטוסי בעלות הברית מלמעלה. והם חייבים, בשביל המצות חייבים אש, אין מה לעשות. אז הם חיפשו את הנקודה שהייתה הכי רחוקה מה... עמדות התצפית של השומרים, ולילה אחד התאספו שמה, כאשר הם חופרים את הבורות קודם שיהיה להם מוכן, שמו שם את מעט העצים והדליקו את האש. תוך כמה דקות הסקיפים הגרמנים צועקים לשטאוס, לשטאוס, לכבוד את האש. הם לא העלו על דעתם, הם חשבו שחברים שלהם רוצים להתחמם בקור, אז הם מדליקים אש, אז הם צעקו להם תכבו את האש, כי בעלות הברית יגלו אתכם מהפעלה. הם לא העלו על דעתם בכלל שעומדים לעשות דבר כזה שמה, כי אחרת היו מרססים אותם ישר. הכמה דקות האלה שהיו להם הספיקו, ידידיי, היו להם לכל אחד, איך הוא יראה לי פעם, ככה. ככה מצות האלה כל אחד מאיתנו, ככה. אבל הרגשנו שמה שאנחנו התגברנו בתוך הגיהנום, התגברנו על השטן.
מאיפה לוקחים כוח כזה? אנשים צעירים, מסכנים את החיים שלהם. מאיפה הכוח הזה? מאיפה המעיין הזה? מעמד הר סיני. כי מנסה השם אלוקיכם אתכם לדעת, הישכם אוהבים את הקדוש ברוך הוא בכל לבבכם ובכל נפשכם. זה הכוח שעומד מאחורי העם היהודי לאורך כל ההיסטוריה. האמת הזאת, הברורה לנו, היא זו שמדריכה אותנו על הכל. ועכשיו אני רוצה להביא דוגמה ליכולת לעמוד בניסיון בתחום שונה לחלוטין. אבל זה ניסיון מאוד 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 קשה וגדול. הקשיבו. אני קורא מתוך הגמרא, מסכת בבא מציעא דף נ"ט. הגמרא ידועה למי שמכיר כתרנורו של אחנאי. הייתה מחלוקת בין חכמים. הייתה מחלוקת בין חכמים בנושא של טהרת כלי, האם הכלי הוא טהור או טמא, אני לא אכנס לפרטים, אבל הייתה מחלוקת האם הכלי הוא טמא או טהור. רבי אליעזר, שהיה מגדולי החכמים, סבר שהכלי טהור. ואילו חכמים סברו שהכלי הוא טמא. הקשיבו. אומרת הגמרא, מסכת בבא מציעא, דף נ"ט. אמר להם רבי אליעזר, אם הלכה כמותי, חרוב זה יוכיח. עמד חרוב ליד בית המדרש, ונעקר חרוב ממקומו מהאמה. ואמרי לה, יש כאלה שאמרו אם שהוא נעקר 400 אמה. אמרו לו חבריו, אין מביאים ראיה מן החרוב. יפה, אתה אומר טהור, אנחנו אומרים טמא, חרוב לא, הוא לא פונקציה כאן, חרוב לא יקבע מה הדברים, מה ההלכה. חזר ואמר להם, אם מלאכה כמותי, אמת המים יוכיחו. חזרו אמת המים לאחוריהם, מים דרכם הולכים ממקום גבוה למקום נמוך, ואילו כאן במקרה זה, אמת המים, המים חוזרים ממקום נמוך למקום גבוה. אמרו לו, אין מביאים ראיה מן החרוב. אמר להם, אם הלכה כמותי, מן כותלי בית המדרש יוכיחו. היתו כותלי בית המדרש ליפול, נטו ליפול. גער בהם רבי יהושע, חכם אחר, אמר להם, תלמידי חכמים מנצחים זה, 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 זה בהלכה, יש ויכוח בהלכה, אתם מה טיבכם? לא נפלו מפני כבודו של רבי יהושע, ולא זקפו מפני כבודו של רבי אליעזר, כשהגמרא נכתבה, עדיין מתים ועומדים. יפה. חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, מן השמיים יוכיחו. יצתה בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר, שהלכה כמותו בכל מקום. אם כן, גם במקרה זה, במחלוקת זו, הלכה כמותו. עמד רבי יהושע על רגליו ואמר, לא בשמיים היא. כך אומר הפסוק. מה היא לא בשמיים? מה הכוונה לא בשמיים? אמר רבי ירמיה שכבר ניתנה תורה מהר סיני, אין אנו משגיחים בבת קול, שכבר כתבת בהר סיני בתורה, אחרי רבים להטות. אתם שומעים? מדהים. עמת המים, החרוב, איכשהו, זה נס גדול, זה שינוי מדרכו של עולם, אבל חכמים אומרים, זה לא הקובע, זה לא המודד. כותלי בית המדרש זה כבר משהו יותר, אז רבי ישוע אומר, סליחה, אל תתערבו, זה לא נושא בשבילכם. גם את זה אפשר להבין. אבל יוצאת בת קול, אומרת הלכה כמו רבי אליעזר בכל מקום. עומד רבי ישוע על רגליו ואומר, כתוב בתורה אחרי רבים להטות. אנחנו הרבים, אתה היחיד. אתה צריך לבטל את דעתך לקבל את דעתנו. ובת קול אומרת הלכה כמו רבי אליעזר. אומר הר"ן במקום. קושר את זה לדברים שאמרנו מקודם. זה היה ניסיון לחכמים. לראות האם הם יבטלו את, יבטלו את המסורת שבידם בגלל כל הסימנים הללו, בגלל בת הקול, או לא. יעמדו והתעקשו בשלהם. זה היה ניסיון. אתם מבינים ניסיון של בת קול? אתם מבינים מה זה ניסיון של בת קול? זה לא ניסיון של גירוש ספרד, זה מכוון אחר. אבל זה ניסיון לעבור על הנחיה של התורה אחרי רבים להטות. ממשיכה הגמרא, אחד מן החכמים, רבי נתן, אשכחי רבי נתן לאליהו. היום גילוי אליהו דבר שאנחנו לא זוכים לו, לא בדרגה הזאת.
אבל בזמנם, בגמרא מופיעה פעמים רבות, על חכמים כאלה ואחרים שזכו לגילוי אליהו. מגיע רבי נתן ופוגש את אליהו נביא. אמר לי, מהי כעביד קודש הבריחו באישתה? מה עשו בשמיים בזמן הזה? מה עושה הקדוש ברוך הוא? בת כל יוצאת הלכה כמו רבי אליעזר, ולא חכמים כאן אומרים, אחרי רבים להטוס, מה עושה בורא עולם? אמר לו, כחייך ואמר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. אתם שומעים? אומר הרן כאן במקום, מה זה ניצחוני בניי? וכי בשר ודם יכול לנצח את הקדוש ברוך הוא, מה זה ניצחוני בניי? אומר הרן, אומר הקדוש ברוך הוא, כל הכבוד לכם, עמדתם בניסיון שלי. ניצחוני מלשון של נצח, כך אתם תתקיימו לנצח. אם אתם הולכים אחרי התורה בכל מצב, גם כאשר נראה לך שלכאורה בת קול מכריעה, לא, לא משגיחים בבת קול, בתורה כתוב אחרי רבים להטות. איזה כוח. עומד רבי שועל רגליו ואומר, סליחה, הקשיבו את המשך הדברים. ממשיכה הגמרא אחר כך. ואף רבן גמליאל היה בא בספינה. רבן גמליאל היה נשיא באותו זמן והוא נסע בספינה. עמד עליו נחשול לטובעו. אז הייתה שערה והיו גלים והיה נראה שהספינה עומדת לטבוע. אמר כמדומה לי שאין זה אלא בשביל רבי אליעזר בן הורקנוס. ולכן השערה קמה. עמד על רגליו ואמר, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך שלא לכבודי עשיתי ולא לכבוד בית אבא עשיתי, אלא לכבודך שלא ירבו מחלוקות בישראל. נח היה מזה הפה. אם אני הייתי שמה, אני הייתי אומר, ריבונו של עולם, אני חוזר הביתה, אני מחזיר את הכל, רבי אליעזר יהיה הכל בסדר. רבן גמליאל לא אומר את זה. רבן גמליאל אומר, ריבון העולמים, אתה יודע, לא עשיתי את זה בגלל קנאה, ולא עשיתי את זה בגלל מידות רעות. אני בפניך מעיד. אני בפניך מעיד שעשיתי את זה. למה? כי אחרי רבים להטות, זה שלא ירבו מחלוקות בישראל. בלב נקי, בלב נקי לפני בורא עולם, הוא יכול להגיד כזה משפט. זה הייתה גדלותם של חכמינו. ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, בכל מצב, למרות שלכאורה העיניים רואות מציאות אחרת. העיניים רואות את הים, האוזניים שומעות את הבת קול. לא, בורא עולם זה הכל ניסיונות. הישכם אוהבים את השם אלוקיכם, בכל לבבכם ובכל נפשכם. זה הכוח הנפלא שיש לעם ישראל. ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא בכל מצב. כל ניסיון רק מגדל את האדם, רק מרומם אותו. יותר לעצמנו, אדם רוצה להרים משקולות. הוא לא יתחיל בבת אחת להניף 50 קילו. הוא מתחיל לאט לאט, זמן קצוב. ככל שהוא ממשיך יותר, השרירים שלו מתחזקים, יש לו יכולת ליותר ויותר. אותו דבר מבחינה רוחנית. אדם עומד בניסיון קטן, נותנים לו ניסיון גדול יותר. לילד בכיתה א' נותנים תרגיל של כיתה א'. אי אפשר לתת לילד בכיתה ח' תרגיל של כיתה א', ואי אפשר לתת לילד בכיתה א' תרגיל של כיתה ח'. לכן הניסיון הוא תמיד עומד באותו מקום שבו נמצא האדם. כל כך יפה, כל כך תמציתי, אמרו חכמינו, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. למה? כי אם אני גדול ממך, אי אפשר לתת לי תרגילים וניסיונות של כיתה א', אני כבר בכיתה ג', אני צריך תרגיל של כיתה ג', לא של כיתה א'. עמדתי בתרגיל, השרירים הרוחניים שלי התחזקו, קדימה, ניתן לך עוד תרגיל, אתה יותר תתקדם, אתה יותר תתעלה. נפלא, אומרים חכמים, לעתיד לבוא, כשהאדם יראה את מה שעבר עליו בעולם, אז הרשעים והצדיקים שניהם בוכים. מדוע? הצדיקים נדמה להם היצר הרע שלהם כמו הר גדול. והם אומרים, איך הצלחנו להתגבר על כזה הר? איך היה לנו את הכוח להתגבר ולעלות על ההר הזה? ואילו הרשעים בדיוק להפך. נראה להם היצר הרע כחוט של הקביש, ככור של הקביש. אומרים, איך זה יכול להיות? איך לא התגברנו על כזה כור קטן? זה דבר כל כך כליל, כל כך כלום. איך לא התגברנו? מה המשמעות של הדברים? כשאדם נמצא בכיתה ג', בהמשך המשל שלי, אדם נמצא בכיתה ג', נתת לו תרגיל של כיתה ג', הוא לא עמד בו. נו, מה עליך לעשות? תיתן לו תרגיל קצת פחות. כי בתרגיל הזה אתה יודע שהוא לא יעמוד. ככל שאתה רואה שהוא פחות ופחות, אתה נותן לו פחות תרגילים.
הוא מגיע בסוף לתרגיל של חוט השערה. וגם בזה הוא לא עומד, כי הוא כל כך ירוד. הצדיק לעומת זאת, עמד בניסיון, הוא התקדם, אתה נותן לו ניסיון יותר גדול, ניסיון עוד יותר גדול, עוד יותר גדול, אז מלא זה כמו הר, זה דוגמה של הר. למה? כי הוא בעצמו הגיע עד שם, הוא עצמו התגבר עד כדי כך. וכך אנחנו רואים, בן אדם שמצליח להחזיק, בן אדם שלא מתלהב ולא מתפעל ממה שאומרים כולם, אלא הוא הולך עם האמת שלו, ההתעלות שלו, העזר שמיים שהוא מקבל, הוא עצום, עצום. אני זכיתי ואני נמצא במקום שנקרא שיבת נתיבות עולם בבני ברק. ואני פוגש אנשים שסיפור החיים שלהם הוא מדהים, שאתה שומע מהם, לכאורה אתה מסתכל על הבן אדם ואתה אומר, מאיפה היו לך את הכוחות האלה? איפה היית מסוגל לעמוד נגד כולם? כמו שאמרנו, זה המתנה שלנו מהר סיני. זה בגנים, זה בעורקים שלנו ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא. כמו שאמרתי, כל אדם והניסיון שלו. אני רוצה לקרוא לכם עוד ניסיון, ושוב דרכו להגיע לאותה נקודה. בתולדות עמנו ישנם אירועים חשובים, קשים. יש כאלה שנשארו, יש כאלה שלא נשארו, שלא כתבו אותם. ישנה גמרא ידועה, מסכת חגיגה, שהגמרא מספרת על ארבעה אנשים שנכנסו לפרדס. ארבעה נכנסו לפרדס. אחד מהם היה אלישע בן אבויה, שהוא קיצץ בנטיות, הגיע כל כך גבוה וטעה. במקומות כאלה טעויות, זה כמו לטוס על F-16 ולקבל ורטיקו. אם אתה נוסע עם אופניים, לא קרה שום דבר, קיבלת פנס. אבל אם אתה במטוס בוורטיקו, המצב קשה מאוד. אז הוא היה במקום כזה, הגיע למעלה למעלה בהשגות שלו וטעה. וכיוון שהוא טעה, עזב הכל. מעין מה שאמרנו מקודם על נביא אמת שהפך להיות נביא שקר. מספר את הגמרא, היה לו תלמיד שקראו לו רבי מאיר. רבי מאיר בכל מצב תמיד ניסה להחזיר אותו חזרה. הגמרא מעריכה, ואני כמובן לא אעריך, הגמרא מעריכה בכמה נקודות הוא מנסה בכל אופן לסחוב אותו אחריו. מספר את הגמרא כך. שאל אחרת רבי מאיר לאחר שיצא לתרבות רעה. שאל אותו, מה היא דכתיב? לא יערכן הזהב וזכוכית ותמורתה כלי פז. פסוק, מה המשמעות של זה? אמר לו, אילו דברי תורה שקשה לקנותם ככלי זהב, כדי להשיג אותם, ככלי זהב וכלי פז, ונוחים לאבדם ככלי זכוכית. אנחנו יודעים שכדי להתעלות, כדי ללמוד, להבין בתורה, צריך להתאמץ, להתייגע, להתרכז. קשה לקנותם, אבל נוח לאבדם ככלי זכוכית. כלי זכוכית, אתה לא צריך פטיש של 5 קילו כדי שהוא יישבר. מספיק שעזבת אותו, נופל מתנפץ. אז זו הכוונה של הפסוק. אומר לו אחר, אמר לו רבי עקיבא, רבך לא אמר כך. אלא מה הוא אומר לו? מה כלי זהב וכלי זכוכית, אף על פי שנשברו, יש להם תקנה. כלי זהב, כלי זכוכית, ניתן להתיך אותם פעם נוספת. אז אמנם נכון, הם נשברו, אבל הצורף יוכל להחזיר אותם למצבם הקודם. יש להם תקנה. כך, תלמיד חכם ששרח, יש לו תקנה. יפה. אמר לו, אם ככה, אף אתה חזור בך. נו, אתה בעצמך אומר, מה אתה נשאר איפה שאתה נמצא שם? תחזור בתשובה. תקשיבו. אמר לו, כבר שמעתי מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. אתם שומעים? שמעתי מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. הנביא אומר, שובו בנים שובבים, לא, אומרת בת קול, חוץ מאחר. הלאה. תנור הבנן, מעשה באחר שהיה רוכב על הסוס בשבת, על הסוס בשבת, והיה רבי מאיר מהלך אחריו ללמוד תורה מפיו. אמר לו, מאיר, חזור לאחוריך שכבר שיערתי בעקבי הסוסי, עד כאן תחום שבת. מדהים. מדהים. הוא מסוגל לשער בעקבי הסוס, אנחנו יודעים שמעבר ל-2000 אמה לא יוצאים, אז הוא לא לקח מד ומדד, אלא בעקבי הסוס. כבר צעדנו יותר מ-2000 אמה, חזור חזרה.
רבי מאיר מנצל את ההזדמנות ואומר לו, אף אתה חזור בך. תפס טרמפ על המשפט הזה, אף אתה חזור בך. אמר לו, ולא כבר אמרתי לך, כבר שמעתי מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. איי, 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 איי. הלשון של הירושלמי, היא מוסיפה על זה, שהיה מהלך על סוס, ביום הכיפורים שחל להיות בשבת, ושמע בת קול שאמרה, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. אבל לא אריך בזה, רבי מאיר לא ויתר, ובסוף, בסוף, בסוף, משהו חזר אצל אחר. אבל אני שואל את השאלה, שואלים אותה גם הפרשים האחרים כמובן, מה רוצים מאחר? יוצאת בת קול ואומרת לו, אתה בחוץ. אתה בחוץ, אתה לא חוזר. למה? ידע כוחי ומרד בי. אז אתה נשאר בחוץ. אז מה רוצים ממנו? דחפו אותו, זרקו אותו החוצה, מה רוצים ממנו? איזה ניסיון זה? זה לא ניסיון. אתה שם על מישהו 200 קילו ואתה שואל אותו, למה אתה לא מתרומם? הוא לא יכול להתרומם. מה רוצים מאחר? אתם יודעים מה התשובה? כמו שאמרנו מקודם מרבי יהושע, אבל בגמרא נוספת. הפעם גמרא במסכת ברכות. קצת הרקע ההיסטורי של הדברים. המלך חזקיהו מלך בירושלים, כאשר עשרת השבטים כבר גלו על ידי סנחריב, מלך אשור, ועכשיו סנחריב צר על ירושלים. עומד לרשותו צבא של 185 אלף חיילים, לפי גרסה אחרת, 185 אלף קצינים שתחתיהם היו חיילים, צבא עצום ואדיר שמקיף את ירושלים. ולירושלים, כמות שהיא, אין שום סיכוי בעולם להחזיק מעמד מבחינה צבאית. הצבא הזה, ברור לחלוטין שהוא יכבוש את המקום. בכוחות שהיו לו, בעליונות שהייתה לו בכל התחומים, פסוקים מתארים, שאמר, כשרצו מבחינה מורלית להילחם בהם, אמרו להם, אני נותן לכם 2,000 סוסים, יש לך לוחמים לשים עליהם בכלל? אז אתה אין לך אפילו 2,000 לוחמים, אתה הולך על סנחריב שיש לו 185 אלף חיילים, מה הסיכוי שלך בכלל? תוך כדי הדברים האלה, אומר הפסוק, בימים ההם חלה חזקיהו המלך למות. בא אליו ישעיהו הנביא ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. מה זה מת אתה ולא תחיה? מת בעולם הזה, לא תחיה לעולם הבא. חזקיהו, המלך הצדיק, שירבה תורה בעם ישראל, צורה מופלאה. מה רצו ממנו? אני אקרא לכם את הגמרא. בימים ההם חלה חזקיהו למות, ויבוא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא. ויאמר אליו, כה אמר השם צבאות, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. מה הכפילות? מה אם מת אתה ולא תחיה? מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. נורא ביום. אמר לו, מה יקולי היי? על מה התביעה הגדולה הזאת? איזה חטא גדול עשיתי? אמר לו, משום דלא עסקת בפריה וריביה, לא נסעת אישה. עונה לו המלך חזקיהו, אמר לו, משום דחזאי לי ברוח הקודש, ראיתי ברוח הקודש, דנפקי מיני בנים דלא מעלי. יצא ממני, אם אני אשא אישה ואוליד בנים, יצא ממני בן לא מעלי, בן לא טוב. אתם יודעים מי זה היה הבן הזה? מנשה מלך ישראל. מנשה מלך ישראל שהעמיד פסל בהיכל. פסל בהיכל בית המקדש. אומר חזקיהו, למה שאני אשא אישה? הרי יהיה כזה בן ממני. אומר לו הנביא, בעד יקב שידי רחמנה, למה לך? אתה לא מתערב בעניינים של הקדוש ברוך הוא. מה ידי מפקדת, היא באה לך למעבד. חשבונות רוחניים, אל תעשה כדי לבטל מצווה. מה הקדוש ברוך הוא יעשה, איזה נשמה הוא ייתן לו, איזה ניסיונות הוא ייתן לו, זה עסק של הקדוש ברוך הוא. אתה תעשה את המצווה, אתה קבלן של הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. אני מקיים מצווה בגלל שצוויתי, לא בגלל התוצאה שלה. אומר הנביא למלך, סליחה, עשית דבר שלא יעשה. אומר לו המלך, נו, אמר לו, אתה יודע מה? השתאהב לי ברתך, תעשי לי את ביתך, אפשר דגרמה, זכותה, דידי ודידך, ונפקי מיני, בני מעלי. שעריהו הנביא, אתה יודע מה?
אתה צודק, אבל אולי תיתן לי את הבת שלך, בת של הנביא, נתחתן איתה, זכויות של נביא, זכויות של המלך, אולי, אולי, אולי יהיה יותר טוב. אומר לו, כבר נגזרה עליך גזרה, מאוחר מדי. כבר נגזרה עליך גזרה. אמר לו, עונה לו חזקיהו, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא. למה? כך מקובלני מבית אבי אבא. אפילו חרב חדה מונחת על צברו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים, נכון, אל ימנע עצמו מן הרחמים. ואנחנו יודעים, עוד ישעיהו יוצא, בא נבואה אל ישעיהו שאומרת לו, הקדוש ברוך הוא אומר לחזקיהו, שמעתי את דימתך, ראיתי את תפילתך, הנני יוסף על ימיך 15 שנה, וגנותי על העיר הזאת לאושיה, למעני ולמען דוד עבדי. מי שזוכר בירושלים, בכיכר הדוד כה, יש שם את הפסוק הזה, וגנותי על העיר הזאת לאושיה, למעני ולמען דוד עבדי. המשך הפסוק, ויהי בלילה ההוא, ויצא מלאך השם, ויך במחנה אשור, 185,000, happy end, הכל בסדר. אבל בואו נתעכב קודם. הנביא אומר לו, מאוחר, מאוחר, כבר נגזרה גזרה. מי אומר לו את זה? נביא. נביא זה הרבה יותר מבת קול. כאשר בת קול, כאשר ירדה הדרגה והגיעו מנבואה ומטה, השתמשו בבת קול. אבל כשהנביא היה והנביא אומר, נגזרה הגזרה, אז לכאורה זה דברים של נביא. אבל חזקיהו לא מקבל. חזקיהו אומר, לא, אין דבר כזה, שערי תשובה לא ננעלים. והוא מתפלל, הוא בוכה ומבקש, והקדוש ברוך הוא נותן לו. יקיריי, את זה ידע גם אחר. אם אנחנו יודעים את זה, גם אחר ידע את זה. ואחר ידע, תודה רבה, אחר ידע שאולי זה יותר קשה. תודה רבה. בוודאי שזה יותר קשה כזה ניסיון, אבל זה רק ניסיון. ובניסיון אפשר לעמוד, למה? הישכם אוהבים את השם אלוקיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. אז הניסיונות הם יכולים להיות קשים עד מאוד, אבל יש לנו ירושת אבות. יש לנו בגנים שלנו את הכוח, את האהבה לקדוש ברוך הוא. אז אנחנו, שיש לנו ברוך השם, כזאת ירושה מאבותינו, שבעורקים שלנו זורמת האמונה הזאת, עומדים בניסיונות. כל אחד בתחום שלו, כל אחד במקום שלו. הקדוש ברוך הוא שולח את הבן אדם עם תכונות מסוימות, בשעה מסוימת, במשפחה מסוימת, בחברה מסוימת, ומכאן ואילך הוא אומר לו, זה מה שאני נתתי לך, בוא נראה מה אתה עושה. בוא נראה איך אתה נוטל את זה לכבודי. מדרש נפלא. המדרש אומר על הפסוק, בעלותך את הנרות, יאירו פני המנורה אל מול שבעת הנרות. אומר המדרש, משל, למלך שאמר לאוהבו, למחר אני בא לסעוד אצלך. המלך מודיע לאחד מאוהביו, תדע לך, אני עומד לבוא אליך לארוחת צהריים. נו, האוהב הזה מכין את הבית, מכין את הכלים, שם את המפה החגיגית שלו. בבוקר מגיע שר הטקס ומסתכל מה הכינו למלך. והוא רואה שיש שם בסרוויז הזה, כאן יש צלחת צדוקה, ושם יש מזלג עם שן עקומה. הוא אומר לו, תשמע חביבי, זה לא מתאים למלך. ככה מביאים למלך? שים הכל בצד, אני אביא עכשיו מהארמון המלכות, אני אביא מהמחסן מה שצריך, שיהיה למלך דבר מכובד. מגיע המלך, הוא מסתכל ורואה את הכלים שהוא מכיר. אומר לו, אבו חביבי, את זה יש לי גם אצלי במשרד, זה יש לי אצלי בבית. באתי לראות את מה שאתה מכין לכבודי. לא משנה לי מזלג עקום, לא משנה לי צלחת צדוקה. זה הסט הכי יפה שלך? זה הסרוויס שאתה משתמש בו בזמנים הכי חגיגיים? את זה הכנת לי? עם זה אני שמח. את מה שאני יש לי בארמון? תודה רבה. אומרים חכמי המוסר, אדם נולד, קיבל כוחות, קיבל תכונות, חלקם חיוביות, הוא צריך לפתח אותם, יש בו טוב לב, הוא יכול לפרגן, הוא וטרן, הוא נותן משלו, נפלא. צד שני הוא מדי פעם כועס, הוא קצת צר עין, וכן הלאה וכן הלאה. תעבוד, תתקדם. אדם מסיים 70 שנה, עולה למעלה, שואל אותה הקדוש ברוך הוא, נו, מה עשית? אז הוא מראה לו, אם משהו יצא לדרך, אבל הוא שמע, זה שלי, זה אני נתתי לך. מה אתה עשית? מה אתה הכנת לכבודי? כמה פעמים סגרת את הפה ולא שיקרת כאשר היה לך ניסיון?
כמה פעמים לא סיפרת לשון הרע כשהיה לך משהו כזה עסיסי? כמה פעמים לא נקמת כאשר הכיסו אותך? זה אני רוצה לשמוע ממך. את מה שאני נתתי לך, עם זה אתה חוזר? תודה רבה. באנו לכאן, יקיריי, כדי להתעלות, כדי להתרומם. כי בצלם אלוקים עשה את האדם. כל אדם שמצליח להתגבר, ניסיון קטן, ניסיון גדול, מה שלא יהיה, הוא מתרומם יותר גבוה. נעשה יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. ואז הוא זוכה לסייעתא דשמיא. כשהוא עושה מצידו, כשהוא מתאמץ, אחרת איפה הניסיון? הקדוש ברוך הוא לא מנסה את עצמו, הוא מנסה אותי. אם אני עומד בניסיון, קשה לי מאוד, תבוא הסייעתא דשמיא. וזה מובטח לכולנו. הפסוק אומר, תשת חושך ויהי לילה, בוא תרמוס כל חייתו יער. אומרת הגמרא, תשת חושך ויהי לילה, זה העולם הזה שדומה ללילה. בלילה, בחושך, אין כאלה פרוז'קטורים יפים. חושך, אתה לא רואה כלום. בעולם הזה יש בלבולים. דברים שנראים יפים, הם בעצם לא יפים. בריאים הם לא בריאים. מאיפה אתה יכול לדעת? מאיפה אתה יכול לדעת אם אתה הולך נכון? כי נר מצווה ותורה אור. יש לך נר בידיים, הוא מאיר את החשיכה. יש לך פרוז'קטור, עוד יותר טוב. הגעת למקום יותר רחוק. עמדת בניסיון יותר גדול. וכך אדם מתרומם. כך אדם מצליח להוציא מעצמו לא רק את חיי היום הפשוטים שלו, אלא להתעלות, להתרומם. ולשם זה, יש לנו 24 שעות, שבכל דקה בתוך אותם 24 שעות, יש לאדם ניסיונות. תמיד יש לו ניסיון. אם לכאן או לכאן. לפרגן, לעזור, לוותר, לתת, וכן הלאה וכן הלאה. כל דבר כזה, כשאדם עושה אותו מתוך מחשבה, בורא עולם, אני עושה את זה כי כך ציווית, הוא מתרומם קצת. ואגלה לכם סוד. יש פסוק במשלי שאומר, תאווה נהייה תערב לנפש. אומר רבינו יונה, נהייה מלשון שבירה. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם אוצר, שכאשר הוא מתגבר, הנשמה שלו מרגישה. מרגישה טוב, התגברתי, הצלחתי לסגור את הפה, לא פגעתי, לא נתתי למישהו על הראש. הוא מרגיש אחר כך נפלא עם זה, כי זה החלק האלוקי שלו, ההתגברות. הוא לא רץ אחרי הטבע, אחרי היצרים שלו, אלא הוא מתגבר. אני בטוח שכל אחד שעשה מעשה טוב, גם אם זה היה לפני זמן, זה עדיין כשהוא חושב על זה, מחמם לו את הלב. כי זה החלק של הנשמה שמתחברת למעשה המצווה. אשר על כן, אנחנו, ברוך השם, עומדים חודש אלול. אנחנו מסיימים שנה ומתחילים שנה. אתם יודעים, אין מצב שבו יהודי מסיים. בכל מקום שהוא מגיע, הוא תמיד מתחיל מחדש. שמחת תורה, בעזרת השם, אנחנו נסיים את פרשת וזאת הברכה, ומיד נקרא בראשית ברא אלוקים. כי אין סיום אצל היהודי, הוא תמיד עולה, הוא תמיד מתקדם. וככל שאנחנו נשכיל, ככל שאנחנו נדע שכאן הנקודה שבה עלינו להשקיע, אם זה בין בני זוג, אם זה הורים וילדים, אם זה אחים, אם זה עובד ומעביד, אם זה מעביד ועובד, בכל מקום נמצאים הניסיונות. ואם בן אדם מתבונן, הוא רואה שהוא יכול בעולם הזה לרכוש אוצרות אין סוף. אין סוף של אוצרות. כי כל דבר רוחני, הלשון של הגמרא, שכר מצווה בהי אל מלכה. שכר של מצווה אי אפשר לשלם בעולם הזה. למה? כי העולם הזה הוא מדבר בחומר, הוא מדבר בכסף, שזה דבר גשמי, ואילו מצווה היא דבר רוחני. אני זוכר בצעירותי, הרב גלינסקי, מי שזכה לשמוע אותו או לראות אותו, היה יהודי מלא מלא וגדוש. היה יהודי אפשר לומר עליו שהוא ניצח את סטלין. זרקו אותם לאי שם בסיביר במינוס 50 מעלות, אותו וקבוצה של חברים מהישיבה שהוא למד בה, ולא הייתה מצווה אחת שהם לא קיימו. והם התגברו על הכל. הוא סיפר על התקופה הזאת, איך היו מסוגלים, כמו שאמרתי מקודם, אנשים צעירים בכל הכוח ללכת. אז שמעתי פעם מפיו, הוא אמר לי, הייתי 3 ימים בתא נידונים למוות ברוסיה. 3 ימים בתא נידונים למוות, עם בגדים אדומים, עם כל מה שכרוך בזה. הוא אומר לי, הימים הכי יפים שלי, הימים שהרגשתי הכי הרבה קרבת השם, היו אותם 3 ימים. ואני כל חיי מנסה להתקרב לזה, לתחושות שהיו לי שם, לא מצליח.
שלושה ימים בתא נידוני למוות. אתם יודעים, ברוסיה, כדי להוציא מישהו למוות, לא היה צריך שום דבר. מיליונים הוציאו ככה. לא היה לו סיכוי. אבל הקדוש ברוך הוא רחם עליו, בכל אופן יצא משם. ובשמחות של הילדים שלו הוא תמיד היה אומר, כשאני הייתי שם, כשאני הייתי בסיביר, אז התפילות שלנו היו שנזכה להגיע לקבר ישראל. על זה התבללנו, להגיע לקבר ישראל. והנה הקדוש ברוך הוא עזר לו, הוא יצא בשלום וחי בארץ, והיו לו ברוך השם 13 ילדים ולמעלה מ-100 נכדים, והוא ניצח. בכוח מה הוא ניצח? כוח הידיעה הזאת, שהאמת שלי אותה אי אפשר, אותה אף אחד לא יוכל לנצח. זה כוחו של יהודי. יהודי מן השורה. מדברים על גדולי עולם בתקופות שעברו, הוא יודע, כמונו, חי כמונו. נפטר רק לפני, אני חושב, פחות משנה. יש לנו כוח, יש לנו יכולת, רק צריך להוציא אותה מהכוח אל הפועל. בסיום דבריי, יקיריי, אני רוצה כמובן להודות לאנשי עזר הקודש שתורכים ומתאמצים כדי שערבים כאלה ייצאו לפועל. אין ארוך לחשיבות הפעולה הזאת, להתקרב, ללמוד וללמד. שנה חדשה בפתח, כל אחד עושה את חשבון עולמו, איך הייתי בשנה שעברה, לאן ציפיתי להגיע, כמו בכל עסק. אדם עושה, מחזיק עסק, הוא צריך להחזיק מאזן, אם לא יחזיק מאזן, לא יהיה טוב. צריך לדעת, הרווחתי, הפסדתי, מה לקנות, מה לא לקנות, מתי לפתוח, לא לפתוח. כך גם בחיינו הרוחניים. אז אנחנו מסיימים שנה, מתחילים שנה. ותפילתנו לקדוש ברוך הוא, שייתן לכל אחד ואחד, לכולנו, חיים ארוכים, שנלמד ונלמד ונשמור ונעשה, ונזכה כולנו בעזרת השם, לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן.